סוף שבוע קטלני בחופי ישראל, ביום הראשון של החופש הגדול, 6 טביעות בתוך שעות. 2 גברים טבעו למוות ו4 נוספים במצב אנוש וקשה. רוב הטביעות התרחשו בחופים לא מוכרזים ללא מציל. אלמוג בוקר עם הפרטים. מחוף זיקים שבדרום ועד שדות ים שבצפון, הים היום היה סוער ומסוכן במיוחד. כבר אתמול הזהירו החזאים מהסכנה, אבל סוף השבוע הראשון של החופש הגדול בשילוב מזג האוויר החם, סחפו את ההמונים לחופים. את התוצאה הקטלנית אפשר היה לראות כבר בשעות המוקדמות של היום. נקראנו לחוף, שם מצילים משהו גבר כבן 80 פעמיים, כשהגענו התחלנו לבצע עבור פעולות מצילות חיים שכללו ייסורים, נשמות ומתן תרופות. בשעה 9:30 בבוקר טבע בן 80 בחוף דלילה שבאשקלון. מותו נקבע מאוחר יותר בבית החולים. כמה דקות לאחר מכן טביעה נוספת, הפעם נער בן 16, שפונה במצב קשה לבית החולים ברזילי שבאשקלון לאחר שטבע בחוף לא מוכרז בזיקים. ב-10 בבוקר היה לנו קריאה על טביעה בחוף זיקים. מצאנו נער בן 17 במצב קשה, שהגולשים הצליחו להוציא אותו מהים. פינינו אותו לבית חולים ברזילי בטיפול ראשוני, מורדם ומונשם. אני מבקש מכל הציבור להתרחץ אך ורק בחופים מוכרזים. וזה נמשך גם בשעות הצהריים. בשדות ים טבע גבר כבן 40 ופונה במצב קשה לבית החולים, ובנתניה פרמדיקים של מגן דוד אדום הצליחו להחזיר דופק ונשימה לבן 55 שטבע. בחוף לא מוכרז בשרון, צוות מגן דוד אדום ביצע פעולות החייאה על 2 צעירים. מותו של אחד מהם נקבע תוך זמן קצר בבית החולים. אנחנו קוראים במגן דוד אדום לציבור לרחוץ אך ורק בחופי רחצה מוכרזים, וכמובן בשעות הפעילות של המצילים, כדי למנוע את הטרגדיה הבאה. שימו לב לנתונים המפחידים האלה. הקיץ רק החל, אבל מתחילת עונת הרחצה טבעו יותר מ-120 בני אדם בים, בבריכות ובמאגרי המים השונים ברחבי הארץ. 28 מתוכם טבעו למוות.